אוקיי, okay, חברים וחברים, תודה שאתם מצטרפים לו את סרטון, אנחנו ב-25.11.2020. שימו לב, מה שאני רוצה לעשות בסרטון הזה כרגע, אנחנו הולכים לדבר על מניית איסתא. אה, נתן לי את השם הזה, אה, בחור שעוקב בערוץ. וחברים, מדובר על מניה מעניינת ואני חושב שאפשר לעשות פה כסף. כן, אה, מדובר על מניה התאוששות, חברה בתחום התיירות. Uh, נדבר על הגרפים, מספרים, יחסים פיננסיים uh, וכל מה שאפשר בערך נבדוק פה. נעשה את זה על ידי אתר אינבסטינג ועל ידי אתר הגוטטרייד, uh, שאגב, אגב אתם כבר לא יכולים לבדוק מניות בלאומי טרייד כי הם עשו שם איזה קטע באתר, אז אנחנו נעשה את זה עם הגוטטרייד. Uh, אם יש לכם איזה אתר נוסף שאפשר לעשות את זה אחלה, אתם יכולים לכתוב לי למטה. איסתה, איסתה סבלה לא מעט במשבר הקורונה, כן, סגרו לה את העסק אני חושב אפילו. אני חושב שהמכירות שלה צנחו בעשרות אחוזים. Uh, אני חושב שזה אפילו נחתך באיזה 50-60 אחוז, זה הערכה שלי. הדבר השני שנעשה זה נדבר על התיק שלנו, שימו לכאן כבר ב-15 אחוז, רווח פתוח, משהו מטורף קורה חברים. Uh, הרבה זמן לא ראיתי רווחים כאלה, כן, אנחנו כבר ב... אם אנחנו לוקחים כאילו את העסקאות הסגורות גם, אנחנו בטירוף, חברים, אנחנו כבר ב-19,700, שזה עסקאות אה, פתוחות, שזה 13,500, ועסקאות אה, סגורות שכבר מכרנו, שזה 6,180, אנחנו כבר ב-19,700, ואם נוסיף לזה אה, דיבידנדים, אנחנו עברנו כבר את ה-22 אחוז, 23 רווח. Eh, חלקו סגור, חלקו פתוח, אבל eh, חברים, אנחנו ממשיכים לעבוד. וככה, eh, eh, לפני שאני מתחיל עם איסטה ועם כל העניינים, כמה מילים לגבי הר, הרווחים המטורפים כרגע. שימו לב לגבי השוק שנראה eh, די שורי, לפחות לחלק מהמשקיעים, כן, יש חלק שלא ממש מצליחים לעשות את זה, חלק שעושים הרבה כסף כרגע. Eh, ככה, קבלו אותו באהבה. קבלו את הרווחים באהבה זה בסדר. חשוב מאוד לדעת גם לקבל שיהיה לכם מקום להכיל את זה שאתם יכולים לעשות כסף, כן? לא צריך לפחד מזה, אבל מצד שני, תחשדו ותהיו מוכנים לכל דבר. זה אומר, להכין את פוזיציית המזומן, שימו לב, אם יש לכם 100,000 שקל, אתם צריכים פוזיציית מזומן. של בין 10, 20, 30 אלף שקל בצד, מוכנה לקנייה מתי שאנחנו צריכים את הכסף, מתי שיהיה תיקון או משהו כזה. כן, הכל פתוח מפה חברים. יכולים להיות לנו תיקונים של 5%, 10%, 20, 30, 40, 50 ו-60, הכל פתוח. חברים, מה שעברנו השנה, אנחנו יכולים להבין שהכל יכול להיות, הכל, עליות מטורפות, ירידות מטורפות של עשרה אחוזים, עליות של עשרה אחוזים ליום, קרייזי, באמת קרייזי. אוקיי, זה עד כאן אה, לגבי העניין הזה. טוב, אה, בוא נעשה אה, סקירה סקירה זריזה על התיק. אה, בין העולות היום יש לנו את אה, נורוויג'ן שממשיכה להתחזק, שימו לב. אה, ספקולציה שלי, ממשיכה להתחזק, כמובן שהכל פתוח מפה, אנחנו כבר עם 6% על נורוויג'אן, נראית מעניין. יש לנו גם את גולן שעולה היום ב-2.8, אינרום, שממשיכה להתחזק, קרו, אפל. שימו לב, לתל אביב, 125 כבר בעשרה אחוזים רווח, מעניין. אלפא בית C עם עלייה קטנה ובין הירדות יש לנו היום יורדות בית שמש יורדת דיסני, דיסקונט, ראלקו, כליל ווונגרד. אוקיי, okay, ובואו <coughs> נראה ככה בסיכומים. בסיכומים בין המובילות יש לנו את אלפא בית C עם 72%, אמן שיווקים 71%, דיסני עם 45%, דימרים 26, בית שמש, ראלקו 24. אינרום 19, שימו לב, לאינרום כבר נראית מעניין עם 19 קוקה קולה ופפסיקו כבר נראות משעממות מפה עם 14, לא בדיוק זזות. Uh, בין ההרדות חזק, אינטל והתראו, אינטל עדיין עם מינוס 14. הפסד רציני. אוקיי. Okay. בסך הכל אנחנו נראים עדיין במוד ירוק, כמובן שהכל פתוח uh, נובמבר. עם תשואה מטורפת, שימו לב, אנחנו ב-9500 שקל רווח בנובמבר, אוקיי? Okay? 900, eh, 9500 שח קרייזי מטורף. ושימו לב שבאחוזים, אנחנו ב-9 אחוזים, כן, אבל בגלל שהסכום בתיק עולה, eh, eh, בגלל שאני eh, ממשיך לקנות והסכום, והסכום בתיק עולה, אז... Eh, eh, תשעה אחוזים כבר זה הרבה יותר בשקלים מהחודשים הקודמים. אוקיי. Okay. Okay. Uh, טוב, אנחנו הולכים לדבר על איסטה. בואו נלך לדבר על איסטה, שבעיניי נראית לי הזדמנות להתאוששות, כמו שאמרתי לפני זה. שימו לב לאיסטה. אוקיי, uh... okay, אז איסטה. ניסתה בשינוי שנתי אנחנו עדיין אחרי ההתאוששות הקלה שלה פה מ... בוא נראה, זה היה אפילו יותר, אני חושב, בוא נראה את זה בנרות. אוקיי, היא הייתה פה בתחתית של חודש מרץ, היא הייתה באזור ה-2500 כרגע, היא על 4400 וכבר קפצה פה איזה... נתנו פה איזה תיקון קטן של אולי איזה 80 אחוז, 90 אחוז. כן, למי שקנה אותה פה. אבל עדיין נראה לי שיש לה עוד הרבה אפסייט, עוד הרבה מקום לעלות. ותכף נראה את המספרים. אז כמו שאמרתי, בשינוי שנתי עם מינוס 35, שווי שוק של חברה בתל אביב, חברה בינונית בתל אביב, אפילו אפשר להגיד קטנה. 600 מיליון, יחס PE 18. בואו נדבר על מספרים, או... קודם כל נדבר על הגרף. בואו נדבר על הגרף, נראה איפה אנחנו עומדים, בואו ניכנס פה לגרף אינטראקטיבי. אוקיי, okay, גרף אינטראקטיבי. ובואו נפעיל פה את האינדיקטורים. אינדיקטורים המתנדים שלנו, RSI ו-MACD ו stotatic ובוא נפעיל גם את בולינגר בנס, בוא נפעיל הכל ככה. בוא נפעיל הכל. אוקיי, אז ה-RSI äh, בודק לנו äh, קניית יתר ומכירת יתר. Äh, MacD, איפה ה-MACD שלנו? למה לא פתח לנו את ה-MACD? Yeah. MacD בודק לנו את uh, שינוי המגמה ומומנטום. בוא נראה. אוקיי, אז יש לנו פה הכל. אולי אפילו נזיז את זה שאין לנו מקום ככה למקדי. Mm. ונלך, שימו לב, פה אנחנו בגרף יומי, נלך לגרף שבועי, אנחנו רוצים לראות אה, אה, טווח זמן רחב יותר, ואפשר לראות שאיסטה נמצאת בקנייה בשבועי, שימו לב. בואו נגדיל את זה. בואו נגדיל, שימו לב לקווים הירוקים שמתחילים להיבנות פה, נרא, נראה ממש טוב, האמת. נראה ממש טוב. ו... ובואו נסתכל על, על ה MacD שמדבר על שינוי המגמה ומומנטום. אפשר לראות, תראו את זה פה. כבר לפני איזה חודש, אני חושב, חודש, חודשיים, אפשר לראות שהקו הכחול פה עולה על הקו הכתום, אה, וזה נראה, זה נראה טוב, זה נראה מצב קנייה. כמובן שזה לא הדבר האחר שצריך לבדוק, כן חברים, תבדקו מספרים, תתייעצו. Uh, תבדקו, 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 תתנסו, תקנו קצת, תראו איך זה עובד, מתאים לכם, לא, כן, לא ישר להיכנס עם איזה מיליון דולר. Uh, בואו נראה את הגרף החודשי, בואו נראה את הנתונים uh, uh, בגרף החודשי. שימו לב שבגרף החודשי עדיין אין לנו קנייה. Uh, זה יכול לקרות עוד uh, חודש ככה של עלייה, אתם תתחילו לראות את זה, אבל נראית מעניין. מבחינה טכנית. אחלה, בואו נמשיך ונדבר על מספרים קצת, עליסטה, כן? Mm, בוא נסגור את זה, לא. אוקיי, mm. okay, נלך לכללי. כן, okay, okay, אנחנו עדיין okay. על האתר אינוויסטים. Uh, תכף אני איתכם. אוקיי. Okay. אוקיי, okay, אז היום מיסטה יורדת לנו ב-2.2, בטח אחרי העלייה אתמול, הייתה לנו איזו עלייה יפה בכלל השבוע בכל המנהל התאוששות. Okay. Uh -huh. כן, היה לנו פה איזה נר, שימו לב לנר הזה קפצה פה מ-3,700 ל-440, ל-430, uh, קפיצה רצינית. אפשר לראות גם אם מישהו מתעניין פה בכל העניין הטכני, שימו לב, אפשר לראות פה כל מיני כאלה, אפשר, כנראה שאנחנו יוצאים מפה ומעלה, כנראה, כנראה כמובן, שנשים את כל העניין של הנגיף הזה מאחורינו, את הנגיף הפייק הזה. בואו נקטין קצת את זה, אוקיי, יאללה, אנחנו עוברים למספרים, אנחנו עוברים קצת ליחסים פיננסיים, בואו נלך לפיננסים ולסיכום פיננסי. אני מאמין שנראה פה מספרים קשים של ליסטה בחודשים האחרונים, כן, אז אפשר לראות שב... אפשר לראות שהרווחים פה צונחים, ואפילו ברבעון האחרון, רבעון האחרון שהסתיים ביוני, 20, כן, יוני, שימו לב, רווח נקי מינוס 12 מיליון, החברה מפסידה. אפשר לראות פה ברבעון שהסתיים במרץ החברה עם רווח של 5 מיליון, אבל אפשר לראות שלפני זה החברה הייתה די רווחית. לפני זה החברה הייתה די רווחית. אפשר לראות 2016 פה עם רווח של 60 מיליון, 2017, 55 מיליון, 2018, 68 מיליון. 2019 עם 80 מיליון, ואז באה הקורונה, ובום טראח, המניה מתרסקת. אוקיי, בסך הכל שיעורי רווח גולמי, אה, אולי אני אנסה להשוות את זה, בואו נראה מה נותן לי אה, אתר הגוד טרייד. בואו נראה לאיזה חברות הוא נותן לי להשוות את איסטה. אוקיי, הוא נותן לי להשוות אותה לפרטל, דן מלונות ואיסטרוטל. בואו נלך על איסטרוטל. ישרוטל, אוקיי? בואו נפתח פה עוד דף. עוד דף, נלך פה על ישרוטל. אני חושב שבדקתי את ישרוטל נראה די טוב, האמת, uh, בזמנו. אולי זה אפילו עוד יכול להיות איזה ישרו. ישרוטל, ישרוטל. אוקיי, ישרוטל אס. ישרוטל אס, מדובר על עוד מיני התאוששות מעניינת, אפילו תראו, היא לא... מה קרה לה בזמן הקורונה? אפילו לא... ירדה פה בקטנה, חברים, ישרוטל, חברה חזקה, הצליחה לעבור את הקורונה יפה מאוד, ואני מאמין שהיא תתאושש. אבל אנחנו מדברים עכשיו uh, על איסטה, ובואו נראה סתם ככה, נלך לפיננסים, לסיכום פיננסי, בואו נראה את שיעורי הרווח. שימו לב, אז שיעורי הרווח של איסרוטל קצת יותר קטנים מאשר של איסטה. בואו נראה. איסטה עם שיעור רווח גולמי 42%, הרווח הגולמי בישרוטל הוא 21%, שיעור הרווח הטיפולי הוא 5%, בישרוטל הוא כמעט 7.5%, שיעור הרווח הנקי הוא 8%, באיסטה ובאיסרוטל. הוא 4.5, החזר ההשקעה, שימו לב, 2% אחוזים, ובאיסטה הוא 3.4, לא איזה מספרים מטורפים על, על החזר ההשקעה. בואו נעבור למצב החוב, שימו לב, ליחסי נזילות של איסטה כרגע לא טובים, יחס חוב לאון ארוך טווח 38%, אחוזים, יחס חוב לאון כולל, אנחנו עם 146%, אחוזים, בסך הכל נראה שהמצב לא טוב פה כרגע בנזילות המיידית וביחס השוטף, כן? כנראה שלאיסטה היא בעיה להחזיר חובות מתישהו, כן? אבל עדיין, אני חושב ש-2020 זה שנה קשה לאיסטה, ואני חושב שהשנים הבאות יהיו מצוינות לאיסטה, כן? אפשר יהיה גם להבין למה? כי מפה נראה לי ש כל החיסונים והמשק שהולך ונפתח ואנשים שמתחילים לטייל, אני חושב שתהיה שנה הרבה יותר טובה לאיסטה, שנת 2021, כן? ואתם צריכים, צריכים להבין שהבורסה היא מכונת תחזיות. ברגע שהמצב גרוע והמצב הולך להיות... שנייה. והמצב ככה. ברגע שעכשיו אנחנו במצב גרוע ואנשים מבינים שהמצב הולך להיות יותר טוב, אתם תראו את המניה עולה אפילו עם כל הבולאגן של הקורונה. אוקיי, אז היא מעניינת אותי מאוד. בואו נלך ל ליחסים פיננסיים. יחסים פיננסיים, טוב, זה מכפיל הרווח, שימו לב למכפיל הרווח 18, יחסית לתעשייה 13, קצת יקר. מכפיל המחירות הוא 1.7, זה אומר, שעל כל שקל מכירות של איסטה, אתם משלמים שקל נקודה שבע על המכירות, על כל שקל רווח אתם משלמים 18 שקל, אוקיי? על כל, שימו לב למכפיל ההון, אתם משלמים, בגדול אתם קונים את איסטה, במחיר ההוגן שלה, שימו לב, מכפיל ההון 0.98 זה אומר 1, אתם קונים פה כנראה מציע, חברים, איסתה זה חברה מציאה. ויש מצב שאפילו אני מתחיל לקנות את איסתה. <laughs> בוא נעשה כזה דבר, נוסיף פה את איסתה. לפעמים יש מציאות בתל אביב שפשוט אה, מניות זולות. אוקיי, מניות זולות. בוא נלך למניות לקני המעקב. ובוא נראה אם יש לנו פה את איסתה, לא חושב. אוקיי. Okay. זה פשוט לשים פה את הכסף וללכת לישון איזה חודש, חודשיים, חודש, שלוש ולחזור שהכל פתוח והכל עובד ואתם תראו את המנהל הזאת במקום גבוה יותר, הערכה שלי, כמובן שזו לא המלצה, כמובן. אוקיי, okay, בואו נמשיך פה להגות רייד ובואו נראה מה... אפשר לראות פה במספרים, אפשר לראות שאיסטה זו החברה הקטנה ביותר פה, פטאל היא ענקית פשוט. שווי שוק של 4 מיליארד, איסטה עם 625, מלונות דל עם 3 מיליארד, איסרוטל עם 2.8. שימו לב שמבחינת מכפיל ההון אתם קונים פה חברה עם שווי, שווי. עם, עם שווי להון שהוא אחד, שימו לב, אתם משלמים על ההון של החברה את המחיר ההוגן, אוקיי? זה בגדול אומר שאם נגיד עכשיו מוכרים את כל הנכסים של איסטה, אתם לא מפסידים שום דבר. אם החברה פושטת רגל היום, אתם לא מפסידים שום דבר, פשוט מקבלים את הכסף שלכם. שזה, שזה דבר טוב, אוקיי? זה סימן טוב. מכפיל הרווח, שימו לב, מכפיל הרווח 19 פה וב... ופה זה היה 18, בוא נראה 18 טוב, בסדר? מכפיל המכירות הוא 1.7, כן? אגב, אתם יכולים לראות uh, מכפילי מכירות מטורפים, למשל. Uh, למה 1.7 uh, זה uh, מכפיל uh, מכירות יחסית זול? סתם אני אתן לכם דוגמה. כנסו פה ל... סליחה? כנסו פה לפינוויז. סתם, אוקיי, אני אתן לכם איזה מספר, דוגמה. בואו ניקח את אמזון, אוקיי? אמזון. אמזון, סתם ככה שתראו מה זה uh, מכפיל למכירות. בואו נגיד אמזון, שימו לב למכפיל המכירות, הוא 4.5, אבל יש אפילו הרבה יותר גבוהים, סתם אני אתן לכם דוגמה. קחו את טסלה, uh, בואו נראה מה מכפיל המכירות של טסלה. אוקיי, 19, אתם uh, משלמים על כל, שיק, על כל דולר. מכירות שטסלה עושה, אתם ישנם 19, אוקיי? אז בואו נגיד, יש פה באמת חברות בתל אביב שמתומחרות בזול, ממש ממש בזול, אפשר לעשות הרבה כסף עליהן. אוקיי, אה, טוב, אז אה, מבחינת היחס השוטף, אה, מצב לא ממש טוב, ההון הא, אה, עצמי, למאזן, שימו לב, אה, כמה, כמה מהנכסים, ממומנים על ידי העון עצמי, אנחנו נרצה לראות פה מספר גבוה יותר, זה 0.37. תשואה לשלוש שנים, שימו לב, אנחנו בשלילי, תשואה מתחילת השנה 32 מינוס, סך הכל התשואות כרגע של איסטה לא טובות, וזה גם יכולת הזדמנות, אני לא יודע, כמובן. הכל פתוח, הכל פתוח. בגדול, אני אוהב את החברה. Uh, וגילוי נאות, יש מצב שאני אפילו אני אקנה ואוסיף אותה לתיק שלי, אין לי שום בעיה עם זה. מדובר על uh, מניות שאני עכשיו אוהב, כל המניות התאוששות בתחום התיירות, uh, מתומחרות די זול. זהו, uh, לא, אני יודע. <laughs> uh, ככה, מה עוד אפשר לדבר? מה עוד אפשר לדבר? משום מה, אינבסטינג uh, מכפיל לנו את התיק. אוקיי, okay. טוב, אנחנו כבר עם סרטון 21 דקות, אוקיי. Okay. אז uh, בואו נעשה סיכום, uh, דיברנו על התיק ודיברנו על הרווחים המטורפים ומה אנחנו עושים איתה כרגע, שימו לב, uh, תהנו מהרווחים, אפילו אתם יכולים קצת לחתוך אותם, ככה לתת קצת, uh, uh, למכור פה, למכור שם, ללכת לקנות איזה ג'ינס, ללכת לקנות איזה ספדר, uh, ליהנו קצת מהכסף. כן, זה חשוב, חברים. ואחרי שאנחנו נהנים, אנחנו חושדים ואנחנו מתחילים לבנות פוזיציית מזומן, ומתחילים גם להיזהר. להיזהר זה לא אומר למכור את כל התיק, זה אומר להיות מוכנים עם פוזיציה רצינית יותר של מזומנים. אם אתם מתחילים לחשוש, אוקיי, נגיד התיק שלכם עכשיו עלה ב-20%, 30%, ואתם מתחילים לחשוש ככה, אתם מתחילים להגיד, אוקיי, אז אני הולך לאבד הכל. אז פשוט תשימו יותר מזומן בצד. אולי תקנו פחות מניות, כן? אפשר להמשיך לקנות אולי בסכומים קטנים, כן? לא צריך לקנות ועכשיו להתחיל לדחוף כסף כמו באזור מרץ, אפריל וזה. פשוט לקנות כל חודש אלף שקל, אלפיים שקל, פשוט לקחת כסף ולקנות קצת ועוד קצת ועוד קצת, ועוד קצת ו... מצד שני, לבנות פוזיציית מזומן רצינית, אוקיי? בערך על כל 100,000, אלף, נשים 20 אלף, שימו אפילו 40,000, מה אכפת לכם? כי יכול להיות שתהיה לכם איזו הזדמנות, ופתאום השוק ייפול 20 30 מה אכפת לכם? יש לכם עלי כסף לקנות מניות, כן? טוב, טוב, אז דיברנו על זה? דיברנו על מניית איסטה? שנראית מעניינת, כן, מספרים טובים אני חושב, מספרים טובים חוץ מהמצב חוב, וכרגע שהיא מפסידה, <laughs> כן, אבל אני מעריך שהולך להיות לה שנים יותר טובות מאשר שנת 2020, כן. יאללה חברים, עד כאן הסרטון הזה, אם אתם רואים את התוכן, תעשו לייק, תירשמו, תפלו את הפעמון, אה, אם יש לכם שאלות, אתם אוהבים, לא אוהבים, תרשמו לי למטה אם אתם אוהבים את הכיוון. יש לכם דעות אחרות, בא לכם מניות אחרות. חבר'ה, תשאלו אותי למטה. חופשי, אני, אני מנסה להגיב על כל שאלה בתגובות. אוקיי, יאללה. נתראה בסרטון הבא.